הזוהר אומר על הפסוק, ויהי רשעים קיים נגרש אשר רפש ירפשו מימיו. אומר הזוהר הקדוש, הרשעים דומים למעלה ים. מה דומים לים? אומר הזוהר הקדוש, כל גל וגל שבא אומר, וואלה אחי, אומר לגל שלפניו, באמא שלי, נמאס לי מהאנשים האלה, נמאס לי מהעולם הזה, החוק הולך למחוק את כל העולם. בא הגל, עולה! אבל חול שם גבול לים, בורא עולם גזר שאסור לעבור את החול. איך שהוא מגיע לחול, החול אומר לו, ארצה, מגיע לחול, בלולים על החול. הגל הבא אומר, איזה דפוק זה, חכה תראה אותי, הוא לא יודע לעבוד. אני הולך לשטוף את כולו, עולה! עוד בלונים, בלונים, בלונים! הגל הבא, עוד בלונים, הגל הבא, עוד בלונים. אתם יודעים כמה בלונים יש בבריאת העולם בחוף? אין לכם מושג. כל חוף מלא בלונים. למה? כל גל לא למד מהחבר שלו, אח שלי, אתה לא תצליח. השם לא נותן, השם לא מרשה. הוא שם חול גבול לים, אז בחול אתה תעצר. רבותי, יש רשעים? אני אכבוש את העולם. אני נבוכד נצר, אעלה על במותיו, אדמה לעליון, אני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם תעלה לשמיים, משם הורידך נאום השם. כל זמר אומר, וואלה, אני אכבוש את העולם. אח שלי, חול שם גבול לים. מגיע החול, קוברים אותו, חסים, ביי.